שירי מגיעה מאוד מאוד שבורה לנתי ולירז, ונתי מוכנה לקבל אותה, אבל היא מקבלת אותה, זאת אומרת, והיא לא מכניסה אותה באמת ללב, כמו שהייתה עד עכשיו. התגעגעתי אלייך. את רוצה קפה? נתי עוברת איזשהו שינוי מאוד מאוד גדול. אני חושבת שחלק ממנו זה גם העניין ההורמונלי. היא צריכה להתחיל לדאוג לעצמה, ואחד הדברים שעושים לנתי רע בחיים זה שירי. היא אפילו לא מתעמתת איתה. היא פשוט מודיעה לה. החברות בינינו נגמרה. את לא בן אדם רע, אבל יש לך טבע מחורבן. תמיד היה. אני חושבת שלנתי זה היה הצעד שהוא היה לו קל, כי נתי אין לה לב לעשות דבר כזה, ופה היא באמת הגיעה לאיזושהי בשלות ובגרות. איפה שפעם הם היו מדברות על בנים וזיונים, עכשיו הם מדברות כאילו על זה שיש קאט ביניהם. אז גם את עדיין חברה שלי. אני כבר לא.